Don't do it. Ooh. Na której można się potknąć. Ludzie biegają za swoimi potrzebami, za pracą i za tym wszystkim, co to znaczy na pewno. Jeden to na swój sposób. After 200 yards, cross the roundabout, second exit, A408, Stockley Road. Cross the roundabout, second exit. Use your turn signal. עד 29, בבאר שבע מ-22 עד 33, אילת מ-27 מעלות בלילה עד 40 מעלות מחר בצהריים. זה סוף החדשות מכל ישראל. רשת ב' של כל ישראל, כל החדשות, השידור הציבורי שלכם ובשבילכם. להיות ועד בית, אתה בהחלט יודע איך. אבל מה יהיה אם חלילה תסתבך? חדש מהעבודה לתרבות הדיור, ניתוח ערבות אישית לוועד הבית. אתה אידיוט או מטומטם? תעמוד בצד. רשת ב' של כל ישראל עוד מעט. תעמוד בצד. כסף ולפניכם עדכון את חתנתנו לענייני צבא כרמלה מנשה על האירוע הבוקר ברצח. החרמון בן 24 מבית ג'אן כתוצאה מפיצוץ רימון בכניסה למצב צבאי. 3 חיילים נפצעו, 1 בינוני, משטרה. 2 קל. מדובר באירוע תוריד את החלון. לא לחלוטין ברורות. שלום אדוני, משטרה, תעמוד בבקשה בצד. מה שעולה מן הבדיקה משטרה. הראשונה היא שהג'יפ שבו נסעו איש עקב חוסם טפש מבית ג'אן שחזר לא מכבר לשירות. מפקד הג'יפ ועוד 2 חיילים יוצאים לפתיחת ציר פעילות שגרתית.